איך באת איתה בשלילה? ברכבת? עשית גם שם בלגן? הרי לחיים לכבוד לוזון שואל פה ביתה. רגע, אבל חכו, עושים לך... אין לכולם, אין לך מספיק כוסות. שמור משהו לאיציק לוזון. הוא כבר נרקומן, הוא לא צריך ערק. מי עוד רוצה צ'ייסר ערק? חבר'ה, בואו נשתכר לכבוד יושב ראש ההתאחדות השיקור שלנו, בואו נשתכר גם אנחנו. חברים, בואו נשתכר, מי רוצה צ'ייסר ערק? מי רוצה? יאללה חברים, לחיים, לחיי לוזון שילך הביתה. זה לא אישור. תתאחדו!